היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אני מקווה שעובר עליכם יום שקט ורגוע, ואם לא, אז אמן והיום הזה ישתפר. טוב, אז אני אומרת, בוא נצא מהפיג'אמה ונתחיל את היום. But first, coffee. סתם לא. אבל קודם, מקלחת בוקר, transition, בום. I did it. כמו הסאונד הזה מהטיקטוק. אז אני אראה לכם מה אני לובשת. אז כל הלבוש, אם אתם זוכרים, זה הבגדים מהשיתוף פעולה של טרמינל איקס עם נועה קירל. הנעליים מריבוק שכבר מזמן לא לבנות, כי חרשתי עליהן. האמת שלא סתם התלבשתי חגיגי היום, זה לא בגלל שבועות, כבר היה שבועות והייתי במילואים. הייתם לובשים את הלוק הזה בחג? כי אני כן. אני צריכה עכשיו לייבש את השיער שלי. שמתי לב שכל המוצרים שאני הולכת להשתמש זה מהמיקה, לא פרסומת. זה מוצר שאני משתמשת בו שנים. קוראים לו The Wizard, זה בעצם פריימר כזה. מתיזים אותו לפני שמשתמשים בחום על השיער, כי הוא מגן מחום ועושה את השיער רך יותר. ויש לו ריח גם ממש טוב. זה הפן של המיקה. כמו שאתם רואים, העיצוב כבר נשחק לי מרוב שאני משתמשת בו הרבה זמן. כמו בסרטים שהרוח חפה על השיער של השחקנית הראשית. לא! ברנדון! אל תלך מכאן! בבקשה! אני אציל אותך! טוב, בא לי לנסות מכשיר לשיער. המכשיר הזה גם מהמיקה. אני אנסה להשיג בשבילכם קוד הנחה אפילייטס. אם אני אצליח זה יופיע כאן. אז ראיתי שיש לכל מיני חברות את ה... המכשיר הזה, וראיתי שמלא אנשים משתמשים בזה, אמרתי אוקיי, אני חייבת לנסות את זה. קוראים לזה High Tide Deep Waver. זה אמור כאילו לעשות את השיער שלי גלים, כזה אתם יודעים, שיער גלי. ככה זה נראה, ויש לי כאן כפפה, אני לא רוצה שהיד שלי תיחווה. אני אחבר את זה לחשמל. בואו נגלה מה ההייפ סביב המכשיר הזה, שנראה כמו בייביליס. יש כאן כפתור להדליק. ולעלות מעלות, להוריד מעלות. אומייגאד, אימאלה, תראו איך זה נראה. אימאלה, אני מפחדת. וככה, משחררת. נגיד נעשה 15 שניות ובום, עוזבת. אומייגאד! יופ, זה באמת עושה גלים. זה נותן כזה וייב, כאילו הייתי בים. טלטלים עדינים כאלה. זה נראה טבעי. יו, פחדתי שאני לא אוהב את זה. בקיצור, אהבתי את הגימיק. אולי אתם יכולים למצוא בדיוק כזה בחברות אחרות ביותר זול. חם לי ואני מזיעה. אולי דווקא לא כדאי לי שיער פזור? למרות שתכלס, מה שאני עושה כדי שיהיה לי גלים, זה פשוט לישון עם צמות, ואז זה נותן לי את אותו אפקט בול. אני תמיד מסתבכת בשיער מאחור, כי אני לא רואה אותו. זה יפה, אני אוהבת את זה. בקיצור, אחלה מכשיר, לא חושבת שהוא חובה, כמו כל מכשיר שהוא לא חובה, אבל אם אתם ממש רוצים לוק כזה בשיער, אז... This is your boy. למה אני מדברת באנגלית? מיכל, תפסיקי. אני אשתמש בספרי הזה של וואלה. קוראים לו שוק וייבס, הוא אמור להחזיק את השיער. שהטלטלים יהיו מקובעים. להרבה זמן. מצד אחד אני מאוד אוהבת את הלוק עם שיער פזור, אבל מצד שני חם. וגם עם הג'קט אני עוד שנייה נוזלת לכם על הרצפה. חבל, סתם השקעתי בטלטלים. בא לי לקשט את הידיים. אני אקח כמה טבעות. וואי, הטבעות כבר ממש קטנות עליי. וואי, איך אני אוהבת את זה ככה? תמיד בחורף אני לא בן אדם של תכשיטים, ואז בקיץ אני שוב בן אדם של תכשיטים. מה איתכם? אתם אוהבים לשים תכשיטים? אתם לא אוהבים? טוב, אני אעשה עכשיו איפור ממש קליל. סיימתי. טוב, אני ארוז עכשיו תיק. אני עכשיו יוצאת מהבית ואני הולכת לישון במקום שאני הולכת אליו. אז לקחתי כל מיני דברים לשינה. סיימתי. אני אשים את הספרי גוף הזה מביוטי קר, שאני ממש אוהבת אותו לאחרונה. קוראים לו Life in Pink. ריח של פרחים, יש לו ריח של ניקיטה, בקיצור. כל פעם שאני שמה אותו, אני מרגישה כאילו... כאילו ניקיטה נמצא איתי. ספרי גוף זה פחות כבד בחורף, באתי לומר, בקיץ. בגלל זה אני מעדיפה ספרי ולא בושם, כי נורא חם. והשימי המפורסם, שימי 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 שימי, וואו! אני מוכנה. אוקיי, בוא נצא לדרך. התאמתי את המסכה ללוק, סתם לא. אני כבר מלא זמן עם המסכות השחורות האלה, זה פשוט מתאים להכל.
מתבקשים לעטות מסכות, תודה. טוב, אז אני עכשיו בדרך לטל כהן, חברתי האהובה. האמת שאין לה מושג שאני הולכת להגיע אליה. היא לא יודעת על אף אחד ממי שהולך להגיע אליה היום. אז אמא שלה וחבר שלה מארגנים לה מסיבת הפתעה למותג אופנה שהיא הוציאה לאחרונה, שנקרא מלאיה, למי שלא מכיר. האמת שעשיתי על זה ולוג. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אז אנחנו הולכים ככה להרים לה. אז אני בדרך לשם, אני ממש מחכה לזה כבר. פגשתי כאן צופות ממש חמודות. תירשמו לערוץ שלה, כי אם לא... כי היא מוסלמת. תודה, איזה חמודות. אנחנו ממש אוהבות אותך. תודה. אוהגד, חמודות. אני לא אתגלח את זה. טוב, אני הגעתי. עכשיו אנחנו עושים את ההכנה של כל המסיבה. טוב, עכשיו אנחנו תולות את הבלונים. בלונים שרשום את השם של המותג שלה, מלאיה. מזהים באיזה חדר אני נמצאת עכשיו? אומייגאד. זה כזה מצחיק שאני בחדר של טל, כשטל לא נמצאת כאן ואין לה מושג שאני בחדר שלה. וואי, היא עצבה פה ממש יפה. בא לי שהיא תעצב לי את הבית העתידי שלי. תראו מה אחות של טל עשתה, מטר, הכינה את ההוגה הזאת שרשום כאן מלאיה. זה כזה מהמם. כדורי שוקולד עם אותיות של מלאיה. וואי, ממש חשבו על הכל. כל זה אמא של טל הכינה, ממש השקיעה. אומייגאד, תראו איזה יפה זה. אז הקונספט זה זהב לבן, כמו שאתם רואים. לפתוח עם אריאנה לפני שמתחילים את המסיבה זה הכי כיף. אמא, זה נראה כזה טוב. דרך אגב, הכל כאן פרווה בגלל שאנחנו הולכות לאכול בשר. וואי, נכון זה נראה ככה כמו מסיבת יום הולדת? אני מתה לראות כבר את התגובה שלה. ניסינו להדליק נרות, אבל כמו שאתם רואים זה כל שנייה נכבה בגלל הרוח. הופה, ייי. לא, אי אפשר. יואו, איזה יפה זה בחושך. טל עוד שנייה מגיעה. אפתה! יואו! כן, מזל טוב! אומייגאד. יואו. גרל. נו, את בהלם? אני בהלם. לא יודעת מפה. אומייגאד. היא בשוק. יאללה, תני לנו את זה. יואו, תקשיבו, אתם מזה לא מצחיק. אני כאילו, אני צריכה איזה שעה לפני, כאילו, בשביל להתארגן לחברה. לא, טל 5 דקות וזהו. רונן, חבר של טל על הבשרים, כל הכבוד. ממש לכל הפך. תשים הכל. והנה, הכל כאן מוכן בשבילו. אוכל מוכן, עכשיו אנחנו אוכלות בתיאבון. זמן לקינוחים. זהו, סיימנו, אנחנו מקפלים הכל עכשיו. כולם כבר הלכו ואני נשארתי לישון אצל טל. מסיבת פיג'מות. ממש. ונחלוק את המיטה שלה. האמת שזה לא פעם ראשונה, כבר ישנתי אצלה כמה פעמים. נכון. ספרי לנו, האם חשדת? וואו, תקשיבו, זה הדבר האחרון שחשבתי עליו. אמא שלי בכלל סיפרה לי מאתמול שאמור להיות ריסוס בבית ושאני לא יכולה להיות פה, ואבא שלי אמר לי שכן, גם הוא לא יהיה פה כל היום. כאילו עברתי את כל היום אצל חבר שלי. והיא לא רצתה להעביר את היום אצל חבר לא, שלה. ואני לא, כאילו אני אומרת לו, תקשיב, יש לי עבודה לעשות, אני חייבת לחזור הביתה. בגלל מלאיה. כן, כי היום גם קיבלתי סחורה. והכל. ובקיצר, כאילו, רציתי להיות פה בבית כדי לסדר את הכל. כדי לעבוד. והוא אמר לי, לא, לא, אל תדאגי, הכל יסתדר. ואז אמא שלי אמרה לי על הריסוס, אמרתי, טוב, בכל מקרה אני לא יכולה להיות פה בבית חצי יום, אז סבבה, אז אני כבר אהיה אצלך ונעביר את היום ונחזור בערב. וכל הערב אני אומרת לה, מה, איך הולך? סיימו לרסס, היא אומרת לי, כן, אבל אנחנו לא בבית, תחזרי רק ב8:30. אמרתי, טוב. ואז עכשיו, שכאילו זה קרה, אז פתאום כל החלקים מתחילים לי
להסתדר. כן. גם כשהיא נכנסה לכאן. וואו. אנחנו נכנסים, כל הבית חשוך, אמא שלי אומרת לנו, וואי, אתם לא מבינים, וכאילו היא אחת השחקניות, אתם לא מבינים, היה לי הפסקת חשמל, והשואב אבק, הוא נראה לי אלה אש, הוא במרפסת, בואו למרפסת. ואני אומרת לה, אמא, תרגיע, הכל בסדר, כאילו, תנשמי שנייה. לא, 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 בואו, רונן, בוא תעזור לי. ואז אנחנו באים וכולם, אף טעם, אני כזה. יש לי יום הולדת. כן, היא כזה, למה? היא לא מבינה, ואנחנו אומרים לה, השקה למותג שלך. כי היא רצתה לעשות את זה, אבל בגלל כל הקורונה והכל, אז כאילו, היא אמרה, טוב, נוותר, נכון? רצית לוותר. כן, כאילו, אמרתי, טוב, בעזרת השם, שיעבור... יום אחד. כן, יעבור הכל, נעשה כזה השקה כמו שצריך. ובסוף זה קרה, בזכות אמא שלה וחבר שלך, ואחותך. יו, איזה אלופים, איזה אלופים. והסתרנו את זה בסוד הזה שבועיים. אימא, אני לא יודעת איך כולם הסתירו ממנו. יש לנו קבוצה בלעדיה. אני אומרת לכם, זה כאילו יש כל כך הרבה דברים שפתאום עולים לי לראש. אבא שלי לפני איזה יומיים אמר לי, טוב, אני הולך לסופר, תגידי איזה נקניקיות מרגיעות קנית. ואני אומרת לו את השם, כאילו אני אומרת לו ככה וככה. טוב, לא יודעת למה הוא צריך נקניקיות מרגיעות בבית, אבל סבבה. כאילו שנעשה על האש. כן, וחבר שלי כאילו, פתאום היום באתי לקחת את הטלפון כי רציתי להראות איזה סרטון שהוא שלח לי, ואז הוא מייר כאילו לקחת את הטלפון שלו לפניי, ואני כזה, מה קורה פה? אבל לא נורא, הכל בסדר, לא יודעת, אולי הוא רוצה להראות. שלחתי היום הודעות לרונן, ואז אמרתי, יו, רק שאתה לא תראה את ההודעות. ואז אמרתי, לא, בדוק כאילו שהוא שומר על הפלאפון. לא ראיתי כלום. וואי, איזה מזל, את לא מבינה, אני כאילו, לא היה לי נעים, אמרתי, לא, אני לא אשאל, כי אז היא תראה את ההודעות, ואז לא, הוא בטח כזה ישמור על זה, מקסימום טל תחשוד שקורה משהו מאחורי הכל, סתם. לא, האמת שאני ממש שמחת עליו, אז כאילו גם, כאילו... כן, נכון, לגמרי. איזה זוג מדהים הם, אומייגה, צילמתי אותו, אה, כן, צילמתי אותו, יואו, איזה חתיך. חיים שלי. הם צריכים להתחתן, הם רונן, אם אתה רואה את זה להציע, בבקשה. כן. פנוי לי פה. הנה, פנוי. תראו, השארתי מקום אחד, שתיים, עוד שלוש. נומי. הציעה לרונן. נעשה לך גם מסיבת הפתעה לחתונה. יאללה, בכיף. נעשה לך להצעה, אבל עכשיו אני לא אספר לה, כי זה עוד לא קרה. אז אנחנו עכשיו נלך לישון, לילה טוב לנו. לילה טוב. The next day. קבלו את החדר עבודה של טל. כאן כל הקסם קורה, זה של המותג של המלאיה. כל החדר עבודה הזה רק בשביל זה. רק בשביל זה. בואי תעשיר לנו סיור חדר עבודה. טוב, בפינה הראשונה יש לנו כאן את כל המלאי, שזה הטייצים שבלי אנחנו צריכים למלא. ואז יש את הבגדי חורף, שדרך אגב ממש ממליצה לכם. ועכשיו יש 20% הנחה באתר. אה, באמת? כן. כאן זה הפינת עבודה. כאן אני מורזת את הדברים. יש פה את הגלויות, יש פה את המדבקות, יש פה את הנייר, את כל השקיות כאן למטה. כאן זה כל הדוגמניות, כל התמונות. כל הדוגמניות, יש לי שתי דוגמניות. אחותי וחברה הכי טובה. כן. אז כאן זה כאילו שיא הבלגן, אבל יש פה את המדפסת ודברים כאילו. ויש פה את הארגז, שזה הארגז של ווינטג', שזה הארגז. אה, נכון. כל מה שיש בארגז זה כבר צולם. מה שיש כאן, או שצריך ללכת לכביסה לפני, או כאילו לפני שאני מעבירה אותו לארגז ומוכרת, או שדברים שאני צריכה לצלם. ואז הפינה האחרונה זה כל הסטנדים דברים. כן, כאן זה כל בעצם בגדים שהיא מוכרת, אז יש לה את זה כאילו ש... אפשר ממש לראות הכל, בקרוב התווסף לכאן מלא דברים חדשים שאני כבר ראיתי. וואלה, שפו, אתם לא מבינים כמה שהיא באמת... חושבת, ואם משהו לא טוב, אז אין מצב, היא לא תוציא אותו לאוויר. עם כל הכבוד. תודה. יאללה, יום אחד יהיה לזה פופ-אפ, ויהיה לזה... פופ-אפ וחנויות בכל הארץ. אמן. אוי, תארי לך כזה. אז איפה, לאן הלכת היום? אה, הלכתי למלאיה, כמו כל יום. כן, צריכה איזה סט חדש. יאללה, בנות, אם אתן גם רוצות לפתוח עסק, אתן יכולות, לא משנה מה. אומרים לכם, בנות לא יכולות, תראו. בבקשה, דוגמה חיה לנו. הדרך לא קלה, אבל אחר כך זה כיף וזה שווה את זה בטירוף, אז תעשו את זה. טוב, באתי לבקר את המשפחה שלי, ותראו איזה שלט אמא שלי הכינה. וואו, איזה השקעה, אמא. שלום! מים, שתו מים. התגעגע? אה, תראו את התמונה, תראו איזה תמונה יפה, הנה מיקרו. זה אני כשהייתי קטנה עם סבתא. איזה מגניבה אמא עם משקפי שמש, כזה קולית.
ככה החדר שהיה שלי פעם נראה עכשיו. ומה הם שינו? אוקיי, את המגירות הם הזיזו, ואני רואה שהם קנו שולחן חדש. כמו שסיפרתי לכם, אמא שלי הפכה את החדר שלי למשרד שלה. יש לה עוד משרד, פשוט כאן יש את האינטרנט הכי טוב בכל הבית. אני הולכת לישון כאן היום. איך אפשר לזהות שזה היה החדר שלי? תמונה מצוירת של עצמי. אמא מכינה אוכל, היא מכינה עכשיו קציצות. הכנתי גם קציצות ברוטב, שרי. וואו. הכנתי אורז בסגנון עיראקי, אבל עם המון המון המון. וואי, נראה טוב. עגבניות חתוכות, עגבניות שרי, פפריקה. אין על האוכל של אמא בעולם. לא, למה? גם ניקיטה מבשל מעולה שמעתי. כן, אבל תכלס. לא, של ניקיטה. אתם אוהבים את האוכל של אמא? אין כמו האוכל של אמא. תסכימו איתי. בטאבון. מי זאת פה מטבח שלי? מיכל? היחי שלי. אוי, שכני יוצא. וואי, האוכל שלך, מה זה השתפר? סליחה? האוכל שלי מה זה השתפר אמרת? הוא תמיד היה טוב. השתפר? אבל עכשיו הוא עוד יותר טוב. אוי, גד, לילה. מיום ליום האוכל שלך יותר ויותר טוב. אז אני וניקיטה עושים קידוש בבית שלנו, אבל הרבה זמן שלא עשיתי קידוש עם המשפחה שלי, אז עכשיו אני הולכת לעשות איתם ואני נורא מתרגשת. וואי, כמה זמן לא אכלתי את האוכל שלי. בעצם אכלתי היום בצהריים. The next day. בוקר טוב, בתיאבון, מוקבנג. תראו איזה חמוד, איך הוא זז, בגלל הרוח. כך. לא, אמא, לא להכיל אותו. לא, הוא אוהב. הנה החתול שתמיד בא לבקר, הוא לא אוהב אותי. מיצי, תנסה לי. אין לי טבעת, אבל פעם הבאה. אופי מכאן, זה הגינה שלי, לא שלך. טוב, חתולות יקרות שצופות בבלוג הזה, אם אתן מחפשות. חתול חתיך, הוא פנוי ולא מעוניין באף אחת בקיצור. אנחנו יוצאים ל... טייל. אז אני ואבא ואמא כמובן יוצאים לטייל ברחבי הארץ, כי יש לנו ארץ נהדרת. ספרו לי מה המקום האחרון שטיילתם בו, אולי תיתנו לי המלצות ככה בתגובות, זה לגמרי יעזור. האחיות שלי, כמו שאתם רואים, לא בבלוג, כי פשוט ענבל וסיוון לומדות, הן עדיין באוניברסיטה, ויעל בעבודה. אבל לא נורא, הפעם הבאה שאני אבקר נעשה איחוד, נעשה מסיבת פיג'מות, נראה ביחד ברץ. אמרתי להן, בואו אליי, נעשה כמו פעם שהיינו ילדות קטנות, מסיבת פיג'מות. כל האחיות ביחד. גם אני אבוא כדי להכין את הבמבה. את הפופקורן. אוקיי, אז את מוזמנת גם. אבא מצטערת, אתה לא מוזמן, זה מסיבה רק של בנות. אפשר שניקיטה יבוא להיות בבית עם אבא, ואז הם יעשו מסיבת בנים. טוב, הגענו לנתניה. איזה פסלים חמודים. יואו, איזה מתוקים. מנגנים על פסנתר. האמת שהייתי כאן כבר פעם. וואי, זה מהמם ברמות. אמא שלי מתלהבת מהפרחים, כל פרח שהיא רואה היא ישר חייבת לצלם. בואי, תעמדי, אני אצלם אותך. בואי, תעמדי כאן, ממש טוב. לא, זה בסדר, אמא, הכל טוב. יונים, תראו כמה. לפני כמה שנים אני וניקיטה חגגנו כאן או את היום הולדת שלו או את היום הולדת שלי. אני לא זוכרת של מי, אבל אני אשים לכם קישור לבלוג בתיבת מידע. והגענו לים. וואו, איזה מהמם. תגידי צ'יז. צ'יז. זה וידאו. עבדתי עלייך, זה וידאו. צ'יז. היא לא קלטה, היא לא הבינה את הבדיחה. אה, זה לא? יאללה, בוא נראה טלוויזיה באמצע הרחוב. תראו, דומה לבני. איזה כלב חמוד. תראו מי הצטרף אלינו. בתיאבון, ניקיטה. ניקיטה אוכל סלט. ואני אוכלת פיצה עם קפה קר. עושים הפסקת אוכל. צהריים, גם אימוש בתיאבון. שמתי לב שכל הבלוג הזה אני רק אוכלת. שקורים וזהו, זאתים יוונים, הם לא שמים. בלוג שלם של מוקבנג. זה שרק ים תיכוני, אבל בלי ביתי. טוב,
טוב, ניקיטה צריך לקנות לעצמו כמה דברים. עובדה נחמדה, ניקיטה מכור לגרביים. אם היית יכול לבחור משהו אחד שיהיה לך בסטוק, מה היית בוחר? זהב. נו, כן. גרביים, כולנו יודעים שזה נכון. בוא אני אראה לך מה אתה באמת צריך לקנות. זה יהיה מושלם עליך. וואו, תראו את החולצה הזאת של קורנפלקס. זה העול קניות של ניקיטה. תתחדש. טוב, אני רוצה להכיר לכם את חברות שלי שיעשו איתי מסיבת פיג'מות. טן טן טן, תראו איך הן מוכנות כבר עם הפיג'מות. קבלו את בני על המכנסיים. יואו, איך אני אוהבת את הציצים האלה. לא, די, די. כאילו כל מה שאומר לי בראש זה כל הזמן איך לעצב את הבית. מיכל, את לא צריכה יותר. לא. אז אנחנו כבר בבית. נו, איך זה לחזור הביתה? כיף? כן. רק כי אתה כאן. יותר... היום האוריוויזיון. תכתבו לי בתגובות, חשבתם שננצח או שנפסיד? אני חושבת שעדן אלנה אלופה ברמות, והאמת שאני חושבת שיש לנו סיכוי מאוד גבוה או לנצח או להיות במקומות בין הראשונים. אני חושב, ממש חושד בזה שסתם יעשו לנו בגלל... שם רע בגלל מה שקורה עכשיו בעולם. אני מקווה שלא. ישראל! וואו! איזה מלכה! אומייגאד! אנחנו הצטיידנו לאורוויזיון. אם נהנתם מהוולוג, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, לשלוח את הסרטון לחברים שלכם ולעשות לייק. ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו אורוויזיון. הדבר הטוב של היום הוא ש... יפה. ליאור ציפורי, הדבר הטוב שקרה לי זה שיש הפסקת אש לגמרי. אני מקווה שההפסקת אש הזאת תימשך לנצח. נכון, אמן. אמן. מקווים שנהנתם מהוולוג ואל תשכחו רגע, לחייך. ביי. חשבתי להירשם לערוץ, להפעיל פעמון. לא, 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 ביי. כאילו כן, אבל הבנתם, טוב, ביי.